הזמן שהמטוסים חשופים בגובה למקמים ולטילים האחרים ולכל מיני מרעים בישים הוא זמן קטן מהזמן שצריכים הכוחות הרעים לפגוע בהם. נסו לעקוב אחרי המטוסים לפי נורי ההטיה שהם משחררים, נסו לראות את אשכולות הפצצות שעוזבים את המטוסים, עוזבים את בטן המטוסים, וראו את שלדות הרכבים הלבנים של לפניכם. קהל נכבד, דימוי פצצות של 4 טון במרחק של 200 מטר, מזל שזה רק מים. הפצצות הראשונות בדרך. איפה מחירות התפה? מי ייתן והכוח האיכותי והממוקד הזה יישאר לצורכי הרתעה בלבד, אולם שלא יהיה בלבכם ספק, אם נידרש להיות לאוויר מוכן למלא כל משימה. סוגר את המפגן האווירי הערב המטוס לעליונות אווירית הטוב ביותר בסירה, עוד החנית בכוח האווירי במדינת ישראל. קהל נכבד, מיד לפניכם מופע רצוף של 6 דקות מהמראה ועד נחיתה, 6 דקות של עוצמה שלא תאמן, 6 דקות של פקודה אווירית מדהימה, 6 דקות של חוד החנית. כשהוא ימריא לא אוכל לדבר, שימו על האוזניים, גבירותיי ורבותיי, מטוס ה-F-15 היה רם! אם לא יתפחדו, שהוא חולף לך, לא יודע אתה. אני לא מגן על האוזניים. איזה עוצמה, איזה תמרון. את המטוס מטיס סגן אלוף אהוד, טייס ניסוי ראשי במנ"ט, טייסת ניסיון טיסה, בוגר קורס מיוחד לביצוע מפגנים אוויריים. איתו בתא האחורי סרן דן, נווט סדיר בטייסת. כשאומרים הזרוע הארוכה, למטוס הזה מתכוונים.
הרם יעבור מיד לפניכם, יפיל כנף ויסתכל לראות את מחיאות הכפיים. זה היה מדהים. יש בהם אלוהים? אורי, תשקל, גם לך. סגן אלוף אהוד וסרן דן, ה-F-15 הענק. המבערים נסגרים. נוכל לראות מיד מעבר קרוב של המטוס, מוריד את קני הנסע הגלגלים ומתכונן לנחיתה יפהפייה ממש לפנינו, עושה שלום עם מעצור הצלילה הענק שלו. ראו את בטן המטוס ומיד נוכל לראות את הגלגלים שמונמכים. הגלגלים ירדו. ובעוד הרם מתארגן לנחיתה. נספר לכם שהוא יכול לטוס לטווח של כל נקודה במזרח התיכון. לשחרר 4 טון פצצות, לפגוע בדיוק של מטר ולחזור לבסיסו. הוא יכול לגלות, לזהות ולהשמיד מטוסי אויב במרחק של 100 קילומטר. יקר, מתוחכם, מתקדם ומשוכלל. מתוכנן להילחם בכל מזג אוויר ביום ובלילה במשימות אוויר-אוויר ובמשימות אוויר-קרקע. מהטובים והמתקדמים ביותר שיש לנו. חוד החנית של חיל האוויר הישראלי, גבירותיי ורבותיי, סגן אלוף אהוד, סרן דן, מטוס ה-F-15 הרם, נוחת לפניכם, עושה שלום ומגיעות לארץ.